שלום כולם, כאן בועז פיירמן, אני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית לשביעי באוקטובר 2015. הבוקר הזה מתחיל דווקא כיפי ונהדר, הוא טוב בשביל להוביל דברים קדימה, לקחת תהליכים קדימה עם הזווית של 60 בין השמש לירח, אבל הוא גם מדבר על זה שאסור לנו להיות יותר מדי כוחניים היום. אנחנו צריכים לעזוב גישות כוחניות מאחור, אנחנו צריכים להיזהר ממאבקי כוחות, אנחנו צריכים להיות לא אובססיביים בכל מה שאנחנו אומרים וחושבים. זה זמן שבו אנחנו צריכים להישאר עם מחשבה גמישה. הימים האלה מדברים מאוד על שימוש נכון בכוח ואיך אנחנו עובדים נכון בתוך צוות. זאת אומרת, יש פה באמת זמן טוב להגשמה, אבל רק אם אנחנו לומדים לעבוד ביחד. נכון, ג'ורג'יה? חוץ מזה, הימים האלה מאוד מדברים על ההקשרים בין גוף ונפש. מרס נצמד להיג'יה, שאחראית על הבריאות הנפשית שלנו, שאחראית על ההיגיינה הגופנית שלנו, שאחראית על כל נושא הבריאות. וזה מדבר על הקשר בין הפעולה שלנו, בין העצבים שלנו, בין הסטרס והמתח שאנחנו עוברים בחיים, ובין איך שהם משפיעים עלינו גופנית. אנחנו לומדים בימים האלה לחיות יותר בריא. קחו את כל המרכיבים שאמרתי, ואני מקווה שיהיה לכם יום מוצלח, שבו תצליחו לקחת דברים קדימה בלי להעיק יותר מדי על עצמכם ועל אחרים בסביבתכם. אנחנו נתראה מחר. להתראות.